הקשבתם למה אמר לכם? הקשבתם למה שהוא אמר לכם? אמר לכם לעבוד. תעמדו. האמון פה זה לא מספיק. אם אני אומר לעשות בבית משהו, זה כי אני רוצה שתתקדמו, שלא נשאר במקום. ברור? הלאה, ראש למעלה כל הזמן. מי שהראש שלו לא יהיה למעלה, אני אעיף את הכדור סתם. חבל. שולט בכדור, לא הכדור שולט בי, אני מעדיר את הכדור לאיפה ללכת. הלאה, כדור קרוב לרגל. כל הזמן קרוב לרגל. משתמשים בשתי הרגליים, אין לנו רגל אחת, שתי רגליים. הלאה, אנחנו כולה 10 דקות באימון. הלאה, ועוזבים, ועכשיו יותר זזים. שתי דינם, הלאה, זזים, זזים, זזים. הלאה, לאחור. הלאה. ברכיים למעלה, עקבים. קצת טבעית, קדימה. הלאה, לא במעגלים, אני נכנס, יוצא. כל הזמן, אני כל הזמן הכדור דבוק לי לרגל. הכדור לא בורח לי, אשר, כדור קרוב. אבל כל נושא כך הוא נותן לעצמך פס, מניף את הרגל. יופי. יופי. כל הזמן ראש למעלה. אמיר, הלאה. שואל לבוא לקצר, נכון? תחפש פינה רחוקה ותנסה ללכת לחסום את תוך השער, לא לרוץ לכיוון השער, ללכת לפה לכיוון השער, בסדר? הלאה!
איתן, נעשה מהר, את הפעולה מהירה. מהר, נסיים. מי יודע מה צריך לקרות כדי שאני ארים כדור באוויר? להרים את הרגל! הגוף הוא נוטה אחורה. יש? אם אני רוצה לראות, אני מוריד את הגוף. אני רוצה להגביה, אני לוקח את הגוף אחורה. הלאה, בוא נראה. יופי, הלאה. ומהר. מהר, אל תחכה, תעניש. שימו לב, היי. תן לי פס, נתן לי פס, קיבלתי את הכדור, עשיתי מהר. עשיתי מהר. הוא לא יכול להסתדר. מהר, עבודת הגנה עכשיו. הלאה, צריך.